פרק זין. וימעלו בני ישראל מעל בחרם, ויקח אחן בן כרמי בן זבדי בן זרח למטה יהודה מן החרם, וייחר אף אדוני בבני ישראל. וישלח יהושע אנשים מריחו העי, אשר עם בית אבן מקדם לבית אל, ויאמר עליהם לאמור, עלו ורגלו את הארץ, ויעלו האנשים וירגלו את העי. וישובו אל יהושע ויאמרו אליו, על יעל כל העם כאלפיים איש או כשלושת אלפים איש, יעלו ויקו את העי, אל תיגע שמה את כל העם, כי מעט המה. ויעלו מן העם שמה כשלושת אלפים איש, וינוסו לפני אנשי העי. ויקו מהם אנשי העי כשלושים ושישה איש, וירדפום לפני השער עד השברים, ויקום במורד, וימס לבב העם, ויהי למים. ויקרע יהושע סמלותיו, ויפול על פניו ארצה לפני ארון אדוני עד הערב, הוא וזקני ישראל, ויעלו עפר על ראשם. ויאמר יהושע, אהה, אדוני אלוהים, למה העברת האוויר את העם הזה את הירדן, לתת אותנו ביד האמורי להאבידנו, ולו הועלנו בנשב בעבר הירדן. בי אדוני, מה אומר אחרי אשר הפך ישראל עורף לפני אויביו? וישמעו הכנעני וכל יושבי הארץ, ונסבו עלינו, והכריתו את שמנו מן הארץ, ומה תעשה לשמך הגדול? ויאמר אדוני אל יהושע, קום לך, למה זה אתה נופל על פניך? חטא ישראל, וגם עברו את בריתי אשר ציוויתי אותם, וגם לקחו מן החרם, וגם גנבו, וגם כיחשו, וגם שמו בכליהם. ולא יוכלו בני ישראל לקום לפני אויביהם, עורף יפנו לפני אויביהם, כי היו לחרם, לא אוסיף להיות עמכם, אם לא תשמידו החרם מקרבכם. קום קדש את העם, ואמרת, התקדשו למחר, כי כה אמר אדוני אלוהי ישראל, חרם בקרבך ישראל, לא תוכל לקום לפני אויביך, עד הסירכם החרם מקרבכם. ונקרבתם בבוקר לשבטיכם, והיה השבט אשר ילכדנו אדוני, יקרב למשפחות, והמשפחה אשר ילכדנה אדוני, תקרב לבתים, והבית אשר ילכדנו אדוני, יקרב לגברים. והיה הנלכד בחרם, יישרף באש אותו ואת כל אשר לו, כי עבר את ברית אדוני, וכי עשה נבלה בישראל. וישכם יהושע בבוקר, ויקרב את ישראל לשבטיו, וילכד שבט יהודה, ויקרב את משפחת יהודה, וילכוד את משפחת הזרחי, ויקרב את משפחת הזרחי לגברים, ויילכד זבדי, ויקרב את ביתו לגברים, ויילכד אחן בן כרמי, בן זבדי, בן זרח למטה יהודה. ויאמר יהושע אל אחן, בני, שים נא כבוד לאדוני אלוהי ישראל, ותן לו תודה, והגד נא לי, מה עשית? אל תכחד ממני. ויען אחן את יהושע ויאמר,
אומנה אנוכי חטאתי לאדוני אלוהי ישראל, וכזאת וכזאת עשיתי. וארא ושלל אדרת שנער אחת טובה, ומאתיים שקלים כסף, ולשון זהב אחד 50 שקלים משקלו, ואחמדם ואקחם, והנם תמונים בארץ, בתוך האוהלי והכסף תחתיה. וישלח יהושע מלאכים, וירוצו האוהלה, והנה תמונה באוהלו, והכסף תחתיה. ויקחום מתוך האוהל, ויביאום אל יהושע, ואל כל בני ישראל, ויציקום לפני אדוני. ויקח יהושע את אחן בן זרח, ואת הכסף, ואת האדרת, ואת לשון הזהב, ואת בניו, ואת בנותיו, ואת שורו, ואת חמורו, ואת צונו, ואת אוהלו, ואת כל אשר לו, וכל ישראל עמו, ויעלו אותם עמק עכור. ויאמר יהושע, מה עכרתנו? יעקורך אדוני ביום הזה, וירגמו אותו כל ישראל אבן, וישרפו אותם באש, ויסקלו אותם באבנים. ויקימו עליו גל אבנים גדול עד היום הזה, וישוב אדוני מחרון אפו. על כן קרא שם המקום ההוא עמק עכור עד היום הזה.